אני יודע שאמרתי את זה לפני 30 שניות, אבל אני עדיין רוצה את הפעילות גופנית. בואו תעשו, אנחנו כבר לא הלהקה שמנגנת הרבה. ואנחנו, חבר'ה, ופתאום אנחנו נגנים מלא. ואנחנו לא עשינו חזרה, לא בשביל שעות איך כתוב. אחרת היינו עושים חזרה. היינו גם עושים חזרה לנקודים וכאלה. עושים כאלה כל מיני. איך הנקות ניוסקול עושות? כל מיני. טוב, לא הייתי צריך להגיד שלא עשינו חזרה, אתם רואים את זה לבד.